טוב. איזה שירות. אוקיי. כן, הבראת מצבים פה. יש לנו בעצם מצב אקו, כמו שהיה לנו רגיל. טור, שזה טריין. ספורט, לפי התנאים שאתה לוחץ. יש לו ארבע מצבים. ארבע מצבים, כן. מעולה, מעולה. יאללה, אש. תודה רבה. יש. אחרי כך תהנה נשמה עליי. תודה, תודה, תודה. לפייר, זה הולך להיות מגניב. איזה כוח. טוב, זה ישר מרגישים שיש הרבה מאוד כוח בפידול. יפה, סופר יציב. ייהה! ירידה ראשונה, בוא נרגיש את האופניים. אני הלארג' יחסית מרגיש צפוף, מאוד קרבי. מגייס יפה. אני עכשיו על אקו. וואו, איזה כוח. זה מנוע של בוש, סוללה 600 ומשהו, וזה נחמד. יש לו כוח, כמה פידולים ואתה בקצב מהיר מאוד. או, מאוד מהיר. זה הקטע של חשמלי, מי שאוהב מהירות, בכל פינה יקבל מהירות. גם כשזה ממש ממש שטוח, כמה פידולים ואתה טס. הפצצות. יש אחיזה. אור. אנחנו מטפסים פה. ישר בוסט. מטוס. איזה כיף זה. וואו. סלע ענק מהאופניים האלה. בואו נרגיש את זה. כזה שאתם רואים משהו. יש. חלש על הברקס, רחב, מבט, יש, אחלה, מרגיש יציב, מרגיש מאוד יציב, נותן המון ביטחון, יפה, יאללה בני הופ, עובר, יחסית קלים לתמרון, תוך הסלעים, זורם פה בלי פידול בכלל, את כל הקטע הזה, יפה. פניות, אין שום בעיה. וואי וואי וואי, יש גם רוח. אנחנו עכשיו הולכים לקפוץ. הנה, סוג של קיקר, קצת בליטת סלע, זה לא איי איי איי. אבל בוא בעדינות, פעם ראשונה להכיר את האופניים, לא להשתלל יותר מדי, איך הבולמים, איך האופניים מגיבים. וואלה. מגניב. זה היתרון באופניים קצרים יחסית, או צפופים בקוקפיט. עוד פעם, הכל יחסי, אני רגיל לאופניים מאוד ארוכים, אז... זה שזה קצת צפוף עוזר לי, גם שזה קפיצה ראשונה ולא צריך לעשות תנועה גדולה או משהו, אתה בתוך האופניים, נרגיש בבית, נרגיש דרופ לסלופ. יפה, לא מרגישים כלום. זה כל היופי בחשמלי, אפשר להתאמן. אתה גם לא נקרא. טוב, אם כבר דרופ, אז יאללה, דרופ המחטים. פעם ראשונה. שיט, מאוד שקט. אופניים מאוד שקטים. מאוד שקטים, יחסית לשימאנו. ממש, שקט, שקט. קטע, עכשיו אני שם לב לזה.
אחד, שתיים, טיקי טקה. וואו, נראה לי אחד הרחוקים שלי. וואו, למה, אתה מרגיש טוב, בולמים עובדים יפה. וואלה, וואו. זה הקטע, שזה נותן לך ביטחון, אז אתה עושה יותר טוב פשוט, זה הכל, ואז זה כבר בטיחות. נהדר. יאללה, ממשיכים. גולש פה.